הכדור הולך לטילמן, משאיר מאחוריו יפה מאוד את תומאס ושם לו שתיים קלות. עכשיו בגוף גדול, מסתירה חזקה מדי קצת, שמגיעה בסופו של דבר חזרה לגלי. סוף שעון, שלוש שניות, מרים את השלשה, גלי. אוטומט. וואו. יהיה עוד התקפה אחת לירושלים, מראי מאדומים עושים נקודות בפוזיישן הזה. טילמן מעדיף חדירה על זריקה, ויודע למה. טילמן. ממשיכים לנצח במאבקי האחד על אחד. והנה לוי, שכבר הספיק לקלוע ברבע הזה, בני חוטף, ילך כל הדרך לבד אל עליה, בני זריז מכולה, כדי להיכנס בקרוב. גלי, פנימה, שמאלה, ימינה, החוצה, ג'אמר, גלי, רקד פה עכשיו. מנסון, ידע להיכנס שם בחרה, מילה שאנחנו נרצים להשתמש בה, ואפילו טילמן מפנה את הדרך ברגע האחרון, במקום כל המשחקים האלה הוא יתקיף את הטבעת, לפעמים זה עובד. אתה מצפה, ליאור לובי דיבר על ה-DNA של הקבוצה, זה אופציה לא רע מבחינת ה-DNA ללחוץ על מוביל כדור היחידי של היריבה שלך. טילמן! ככה נועצים. אבל בריימו נעל יפה בתחילת המהלך ודומה היה שוויתר על העמדה, קצת התרחק מהטבעת ברגע שהוא קיבל את הכדור. מה זה? גלי! זה גלי מזהה תעלה. אבל קטש גם ככה מתאכזר אלינו ולא נותן לפה את משחק. אבל הוא כן נותן להבטח זיו להיכנס לתוך הצבע של הקבוצה שלו על פי ספר הכדורסל הישראלי, תקשיב טוב. וואו, זה הולך להיות ארוך. כשאנחנו רואים פה את טילמן הולך אחד על זלמנסון ויוצא לו שתיים. פעם אחת, אתה יודע, השאלות הרטוריות האלה, אתה פה, אתה איתנו? לא. אבל אף פעם, לא יודע. פליישר איתנו, מניח שתיים. בוא נראה כאן מצב קצת יותר טוב. עוצר, שיווי משקל, יפתח זיו יוצא. שבע נקודות לטיישון, עם שישה כדורים חוזרים. ארצי, איך חזק, יד שמאל עם הלוח, וגם עבירה. ציז, וגם כאן, אחר תחילת החדירה הזאת של יפתח זיו, הולך שמאל ניתן אל ארצי, נחמד מאוד. רמת גן הייתה קבוצה גמורה באותה שנה, זה משחק שנגמר 121-76. הוא הלך לבית אריאלה עכשיו. אנחנו נתלקנו, התרפנו עוד רבו. וואה. ריימו. המשחק הזה מתגרבץ לו לעבר סיומו. עוד איבוד כדור של ג'יימס פלדין. האחד והיחיד. בני. יפתח. רגל אחת. פייד דו ווי. עד שהמשחק הזה הסתיים לו באופן רשמי, הקהל כבר על הרגליים, חלקו כבר לעבר החניון. גיל בני צריך לעצור לשלוש ולזרוק, הוא מעדיף להשאיר ויפתח זיו.